קונצרט הסיום של עונת המנויים של יובל יוצא לדרך. רק לשמוח יש. השמחה היהודית, בתפילה, בחתונה, בשבת ובחג. יצירות, שירים וניגונים שבכולם שמחה. עם החזנים, סיימון כהן, יעקב מוצן, אברי מירות, והחזנים הצעירים, שמחה רוטנברג וחיים שטרן. בליווי תזמורת סימפונט רעננה ומקהלות החזנים יובל וזמרתיה. מנהל מוזיקלי ומנצח, אופיר סובול. היכל התרבות תל אביב, יום שני, כ"ט באייר, 30 במאי. כרטיסים באתר טיק צ'אק ובמשרדי יובל, 03-570-7479, או בהודעות וואטסאפ, 058-570-7479. חפשו אותנו גם בפייסבוק ובאתר יובל. כי יובל, חזנות עם כל הנשמה.